נתחיל היום בעזרת השם תורה ו' בליקוטי מוהר"ן. זה גם יצא לסדר, כי למדנו, ברוך השם, למדנו מתורה א' עד תורה ו', אבל גם, באמת בהשגחה פרטית יצא, שתורה ו' תמיד לומדים בחודש אלול. יש בתוך התורה, בהמשך של התורה, רבנו כותב גם את הכוונות שמובא בשאר הכוונות של רבנו הארי, ואומר שכל התורה הזאת זה למעשה הכוונות של חודש אלול, ובאמת כל התורה הזאת זה עניין של התשובה, ולכן בברסלב נהגו כל השנים ללמוד את התורה הזאת, נהגו ללמוד את התורה הזאת בחודש אלול. אז הרבנו מתחיל את התורה, התורה נקראת קרא את יהושע, ולמעשה זה חלק מפסוק, זה פסוק בספר דברים, פרשת וילך, וכמובן שרבנו בונה חלק גדול מאוד מהתורה על הפסוק הזה, כלומר, הוא מלמד אותנו תורה, בסוף הוא מסביר כיצד זה קשור לפסוק. והפסוק אומר, ויאמר השם אל משה, הן קרבו ימיך למות, קרא את יהושע והתייצבו באוהל מועד, ועצבנו. וילך משה ויהושע והתייצבו באוהל מועד. וירא השם באוהל מועד בעמוד הענן, ויעמוד עמוד הענן לפתח אוהל המועד, ויצב את יהושע בן נון, ויאמר חזק ואמץ, כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ, אשר נשבעתי להם, ואנוכי יהיה עמך. למעשה, זה שני פסוקים, שני הפסוקים האלה, הקדוש ברוך הוא מצווה על משה רבנו, שיעביר את ההנהגה, את המלכות, להיות מנהיג עם ישראל, להעביר את זה ליהושע בן נון. זה היה למעשה, הפסוק הזה, מה שמובא פה, זה היה ביום פטירתו של משה רבנו. אין מה, ככה הגמרא אומרת, אין מלכות ביום המיטה, אפילו צדיק גדול, שמנהיג ושולט על כל העולמות, ביום המיטה לוקחים לו את המלכות שלו. אין לו מלכות. למה? כדי שיעבור מעולם לעולם, לוקחים לנו את המלכות. ואז, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, צב את יהושע בן נון. קרא את יהושע בן נון וצב אותו. העביר לו בעצם את כל המלכות, כל ההנהגה של עם ישראל, תעביר את זה ליהושע בן נון. על זה אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. דהיינו, כמו שהחמה מאירה ללבנה, וכמו שאנחנו יודעים, כידוע, אין ללבנה, לירח אין אור מצד עצמו. מה שאנחנו רואים שהירח מאיר, מצד מה הירח מאיר? הירח מאיר מצד מה שהשמש מאירה לירח. ולכן כתוב, אתה, הרבנו בחיי מסביר את הפסוק הזה, משה, אתה השמש, ישוע הוא הלבנה, מה זה צו את יהושע? תאיר לו, תן לו את כל הכוחות, לכל התפקידים, לכל מה שהוא צריך לעשות, עד שהביא את עם ישראל, לכבוש את הארץ, יניג את עם ישראל, למד אותם תורה, כל זה בא מכוחך, מכוח של משה רבנו. לכן, רבנו הארי כותב, שבתחילת ספר יהושע, יהושע בן נון היה מאוד מאוד ענב, אדם שהוא מאוד ענב, הוא באמת מתאים להנהיג את עם ישראל, אבל מצד שני, בגלל הענבה שלו, תמיד הוא מרגיש שהוא לא ראוי לזה, וזה לא, הוא לא מסוגל לזה. לכן, בתחילת ספר יהושע כתוב שלוש פעמים, שהקדוש ברוך הוא אומר ליהושע בן נון, חזק ואמץ, רק חזק ואמץ. הכוונה, שימו לב, זה מאוד מעניין, שהקדוש ברוך הוא צריך לחזק את יהושע בן נון. יהושע בן נון לא מאמין בעצמו, כי אדם שיש לו מידת הענבה, אחד הדברים שלפעמים קורה בגלל זה, שהאדם לא מאמין בכוחות שלו, לא מאמין ביכולות שלו. אז אנחנו רואים אצל יהושע בן נון שיש את הבחינה הזאת, לכן הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע בן נון, זה מיד בתחילת ספר יהושע, פרק א', שלוש פעמים חזק ואמץ, רק חזק ואמץ. אומר רבנו הארי הקדוש, חזק בגימטריה זה 115, שלוש פעמים חזק זה יוצא בדיוק 345 כמניין משה. מה זה קשור? אומר שהקדוש ברוך הוא המשיך ליהושע בן נון את נפש רוח נשמה של משה רבנו. הוא קיבל את הכוחות של משה רבנו. אבל עם כל זה שיהושע בן נון קיבל את הכוחות של משה רבנו, עם כל זה הוא עדיין לא משה, אלא הוא בחינת, זה בחינת הרב והתלמיד. ורבנו בתורה הזאת הוא הרבה מסביר על הנקודה הזאת שנקראת הרב והתלמיד, שזה נמשל בבריאה, כי הבריאה מספרת את כל נשמות ישראל, את כל המעשה, כל המציאות של נשמות ישראל, הכל זה בבריאה. זה לא יודעת, כל הבריאה כולה למעשה, זה המציאות של לימוד על מציאות של נשמות ישראל. אז כמו שיש תמיד
תמיד יש את הדבר הזה בעם ישראל, רב ותלמיד, זה כמו שרבנו ורבי נתן, רבנו אריה הקדוש ורבנו חיים ויטל, משה ויהושע, וכן רואים את זה הרבה, את היסוד הזה, את הנקודה הזאת, כך זה נקרא פני חמה ופני לבנה. פירוש הדבר, הצדיק נקרא בחינת שמש, הוא מאיר, הוא מקבל את האור מהקדוש ברוך הוא, והוא מאיר לנו בעצם לעם ישראל, ותמיד יש לו תלמיד, שנקרא תלמיד בחינת לבנה, ואז הלבנה, התלמיד מאיר לנו. בפרשת השבוע שקראנו בשבת, שהייתה בשבת האחרונה, זה פרשת ראה, ראה אנוכי נותן לפניכם את הברכה והכללה, את הברכה שתשמעו אל השם, ואת הכללה שאם לא תשמעו. לאחר מכן, התורה אומרת, להגיד ביום שעם ישראל חצה את הירדן, אז עם ישראל למעשה לא מיד התיישב והתחיל את ההכנות לכיבוש ארץ ישראל. אלא מה עשו באותו יום שחצו את הירדן? עם ישראל, מה עשה באותו יום? חצו את הירדן. אתם יודעים איפה עם ישראל חצה את נער הירדן? באיזה מקום הוא חצה את נער הירדן? מה? זה ערבות מואב. זאת אומרת, הצד המזרחי של הירדן נקרא ערבות מואב, הצד המערבי של הירדן, במקום החצייה, נקרא ערבות יריחו. איפה זה למעשה נמצא? והנהר הירדן, כידוע, הוא זורם מהכנרת, דרומה לים המלח. זה בערך 130 קילומטר. הקטע הזה של נהר הירדן זה 130 קילומטר. במקום שבו הוא נשפח אל ים המלח, זה באזור יריחו, ויש שם עוד מקום שנקרא הגלגל, שם עם ישראל חצה את הירדן. בנקודה הזאת חצו עם יהושע בן נון את הירדן. בפרשה שקראנו בשבת, פרשת ראה, משה רבנו אומר לעם ישראל, יהושע בן נון ולכל עם ישראל, ראה אנוכי נותן לפניכם, ונתתם את הברכה ואת הכללה על הר גריזים ועל הר עיבל. פירוש הדבר, שעם ישראל היה להם איזה מצווה מיוחדת לעשות משהו בהר גריזים והר עיבל. קודם כל, איפה זה הר גריזים והר עיבל? איפה זה הר גריזים והר עיבל היום? צריכים לשאול יוסף הצדיק, לדעת. יוסף הצדיק, זה שכם. הר גריזים והר עיבל, נסביר, הר גריזים זה דרום, מצד דרום, הר עיבל זה מצד צפון, זה שתי ערים, ביניהם בערך מהמרחק, אולי קילומטר, קילומטר וחצי, מאוד סמוכים, ערים גדולים מאוד סמוכים, שכם היא בעצם בין שני ערים. בין שני ערים זה שכם. ויוסף הצדיק נמצא שם. הקבר של יוסף הצדיק נמצא במקום הזה. אומר משה רבנו לעם ישראל, ביום שאתם עוברים את הירדן, באותו יום, בבוקר אתם עוברים את הירדן, ובאותו יום אתם הולכים לשכם, להר גריזים ולהר עיבל. המרחק, כתוב בגמרא, במסכת סוטה, כתוב שזה היה 60 מיל. 60 מיל זה בערך 60 קילומטר, אולי קצת יותר. הלכו באותו יום כל עם ישראל, כל עם ישראל זה מיליונים. נזכור שיש רק 60 ריבו, 600 אלף רק גברים מעל גיל 20, עם הילדים, עם הנשים, אז היו כמה מיליונים. באותו יום כל עם ישראל הלכו להר גריזים ולהר עיבל. ברגל, מרחק של 60-70 קילומטר, הקימו שם מזבח, הקריבו קורבנות, ולפני שהקריבו את הקורבנות, שישה שבטים עלו על הר גריזים, שישה שבטים עלו על הר עיבל ממול, והלוויים היו באמצע, והלוויים אמרו את הברכות ואת הכללות. היו מסתכלים על הר גריזים, אמרו את הברכות. מה זה? ברוך האיש אשר ישמע בכל השם. אז אמרו את כל הברכות, אמרו את זה כשפניהם כלפי הר גריזים. לאחר מכן, הסתובבו, לכיוון הר עיבל, ואמרו, ארור האיש אשר לא ישמע. לכן זה נקרא, זה המקור של השם, הר הברכה והר הכללה. הר הכללה זה, זה, זה הר עיבל, שנמצא מצד צפון, הר הברכה זה הר גריזים, שנמצא מצד דרום. הם מאוד סמוכים זה לזה. מאוד מעניין, זה מאוד מעניין. אנחנו היינו שם הרבה, היינו מטיילים שם הרבה באזור הזה, אז זה מאוד מעניין שהר גריזים זה הר מאוד צומח, יש ממש המון המון צמחייה ועצים, זה ערים גדולים, זה שני ערים מאוד גדולים, ואילו לעומת זאת הר עיבל, כמעט אין שם צמחייה, רק עוצים. רוב הצמחייה שם זה רק עוצים. מעניין שזה, הטבע גם כן מגלה את מה שעם ישראל עשה לפני 3,000 שנה שם, את הברכה ואת הכללה. אז על זה משה רבנו מסביר לעם ישראל איך להגיע מחציית הירדן להר גריזים ולהר עיבל. ואז הוא אומר להם, באמת, אם אנחנו חוצים את הירדן, הולכים לכיוון שכם, מי שישים לב, זה דרך ללכת בעצם מכיוון מזרח לכיוון מערב. כי הירדן נמצא מזרחית, זה הגבול המזרחי של ארץ ישראל. אז צריך ללכת ממזרח למערב. משה רבנו לא אומר לעם ישראל ללכת מערבה, אלא איך הוא מתאר, באיזה מילים הוא אומר להם?
דרך מבוא השמש. למה הוא אומר להם דרך מבוא השמש? בעצם מה הוא רוצה להגיד להם, משה רבנו? מערבה, ללכת מערבה. במקום להגיד להם, תלכו מערבה, הוא אומר להם, תלכו בדרך מבוא השמש. לכאורה זה קשה. למה העריכות הזאת? נכון שדרך מבוא השמש, השמש הולכת ממזרח למערב. אבל במקום להגיד להם, דרך מבוא השמש, מה הוא יכול להגיד להם? מערבה, זה אותו דבר. למה הוא צריך להעריך במילים? אבל זה כל הסוד של חמה ולבנה. כל הסוד של חמה ולבנה, זה הסוד של דרך מבוא השמש. זה מה שגם פה כתוב, הצב את יהושע, תברך אותו. הכוונה, תאיר ליהושע בן נון. עכשיו נתבונן קצת בעומק הדברים, כי באמת יש פה דברים עמוקים מאוד בעניין הזה שנקרא חמה ולבנה. זה נקודה מאוד עמוקה שמבארת ומבררת מה זה העניין של צדיק האמת. הצדיק האמת נקרא השמש, אבל עיקר מעלתו שהוא מאיר ללבנה. נסביר מה החשיבות שאנחנו אומרים שדווקא יאיר ללבנה. השמש בזוהר ובכתבי רבנו אריה הקדוש, השמש נקראת, היא מרמזת, אור השמש הגשמי מרמז על עניין החוכמה. כמו שהשמש מאירה לעולם, ככה חוכמה מאירה לאדם בכל דרכיו. ככה זה מובא בזוהר הקדוש, זה מובא הרבה. אנחנו יודעים שבכרול שאדם יותר מבין, יש לו יותר שכל, יותר חכם, יש לו יותר הבנה והערה בדרך שבה הוא הולך. זה מה שאנחנו אומרים, החוכמה תחיה את בעליה. החוכמה, כמו שרבנו אומר בתורה א', החוכמה זה אור גדול שמאיר לאדם היהודי בכל דרכיו. אז השמש מרמזת על עניין של החוכמה. אבל עיקר החוכמה, מה היא? שהיא תאיר ללבנה. מה זה הלבנה? הלבנה שאין לה מעצמה כלום, מרמזת, מצד אחד זה מרמז על השכינה. אבל בעיקר להבנתנו, מה הכוונה מרמז על השכינה? זה מרמז על המצב של נשמות ישראל נמצאים. השכינה, הלבנה, מרמזים על המצב שבו אנחנו נמצאים. אומרת לנו התורה, מה עיקר החוכמה בעולם? שהחוכמה תאיר לעם ישראל ולכל אחד באופן פרטי במקום שבו הוא נמצא. מדוע? כי יש הרבה חוכמה בעולם. יש בעולם, ברוך השם, יש הרבה, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם בחוכמה. יש הרבה חוכמות בעולם. גם בתוך התורה יש הרבה חוכמות. אומר רבנו, אבל מה עיקר החוכמה? עיקר החוכמה שהצדיק האמת מגלה לאדם במקום שבו הוא נמצא הבנה ודעת איך להסתכל על המציאות שבה הוא נמצא, וגם עצות הלכה למעשה איך להתנהג במקום שבו הוא נמצא. כי אם הצדיק אומר דברי חוכמה, הדברי חוכמה נפלאים מאוד, אמיתיים מאוד, אבל הם לא שייכים לאדם במקום שבו האדם נמצא, מה קורה? העיקר חסר. העיקר למעשה חסר. מדוע? כי אם זה דברי חוכמה, וזה עצות, וזה דברים נפלאים, אבל זה לא קשור אליי, זה לא קשור למקום שבו אני נמצא, אז מה מועילה לי החוכמה הזאת? צריך לדעת, אומר רבנו ארי הקדוש, סליחה, רבנו ארי הקדוש כותב את זה בקיצור, אבל החידה כותב את זה בעריכות. לכל דור ודור יש את החוכמה, חוכמת התורה ששייכת לדור. לכל אדם בדור יש את החוכמה הפרטית והמיוחדת שלו. הצדיק האמת, הוא צריך להיות במדרגה כזאת, בבחינה כזאת, וזה השמש, זה נקרא דרך מבוא השמש, שמאירה ללבנה, שהיא באופן כזה שהיא מאירה לאדם במקום שבו הוא נמצא. לא מאירה לו תורה אחרת, אלא העיקר זה שיאיר לאדם הבנה ודעת למקום שבו הוא נמצא, ועצות הלכה למעשה, מה לעשה במקום שבו אני נמצא. אומר החידה, אם אנחנו ניקח היום לדוגמה, את העצות, את התיקונים, את הדעת, שרבנו הרי קדוש גילה לבני דורו, אומר רבן איש חי, ודאי, אחידה רבן איש חי כותבים, ודאי שכל מה שהארי אמר מפי השכינה, הוא קיבל את זה מיליון הנביא. אין ספק שכל דברי הארי הקדוש זה האמת לאמיתה. אבל אם אנחנו היום נרצה להשתמש בעצות ובתיקונים של רבנו הרי קדוש לדור שלנו, למציאות שלנו, מי יכול לעמוד בזה? זה כל יהודי בדור? אם אנחנו היינו צריכים כדי להגיע לתיקון, לעשות את התיקונים של רבנו הרי הקדוש, כל אחד כבר צריך להתחייב בעוד ארבע גלגולים, רק להשים את התעניות שהוא צריך. אם על חילול שבת אחד בשוגר צריך 84 תעניות, אז מינימום ארבע גלגולים אנחנו צריכים כבר לבוא לפה באיזה, לא, כדי להשים רק את התיקונים. שואל החידה, וכי הדברים לא אמת? ודאי שזה אמת. זה אמת, אבל למה זה אמת?
לדורות שהיו קשורים עם רבנו ארי, זה אמת. הדורות שלנו, עצות כאלה, דעת כזאת, היא לא יכולה להעיר לנו במקומות שבו אנחנו נמצאים. בדור שלנו אפשר להגיד למישהו להתענות, אבל להתענות שלוש פעמים בשבוע, זה יתחילו לראות אחד בשני, זה ישלפו סכינים, יעשו פה דש, מרוב עצבים, אנשים, יום אחד, בתשעה באב, אנשים בקושי מחזיקים מעמד. יגידו לבן אדם להתענות כל כך הרבה, בן אדם לא יחזיק. מה עומק הדבר? אומר החידה, לכל דור ודור יש את התיקונים שלו, וזה תיקונים אחרים לגמרי. ולא רק שלכל דור ודור יש את התיקונים שלו, אלא לכל אדם בתוך הדור יש את התיקונים המיוחדים שלו. עיקר החוכמה, שזה נקרא איכות חמה ולבנה, וזה העניין של רב ותלמיד, וזה נקרא דרך מבוא השמש, שהצדיק האמת מגלה לנו תורה לפי המקום שבו אנחנו נמצאים. לא לפי בחינות אחרות, לא כמו שלדורות קודמים. והדורות הקודמים הכל היה אמת, הכל נכון, בדורות שלהם. עכשיו אנחנו השתננו, בדורות שלנו צריכים לדבר איתנו אחרת לגמרי. והמעשה הראשון בסיפורי מעשיות, מעשה מעבדת בת מלך, אז אבנו כותב שהבת מלך עברה ממקום למקום. בהתחלה היא הייתה במקום שנקרא ארמון של הלא טוב. לאחר מכן היא עברה למקום שנקרא אר של זהב ממבצר של מרגליות. רבנו בזה, בפרט הזה, בנקודה הזאת, רבנו מרמז פה רמז מאוד מאוד גדול בדבר הזה. שזה כל העניין של דרך מבוא השמש. היו דורות שעיקר עבודתם היה כפשוטו לעבוד כנגד היצרה. זה נקרא שהבת מלך נמצאת בארמון של הלא טוב. יש לא טוב, יש לא טוב, יש מידת כעס, יש קנאה, יש תאוות של העולם הזה. כדי להוציא את הבת מלך, זה התיקון הפרטי של האדם, כפשוטו היה צריך להילחם כפשוטו כנגד היצר הרע. אמנם הדבר הזה קיים גם בדורות שלנו, צריך להילחם כנגד היצר הרע. אבל אם אנחנו היינו נשארים רק עם הדרך הזאת, וזה היה העיקר, למעשה 99% מהדור מיואשים לגמרי. למה? כמה פעמים האדם לא יכול להתמודד כנגד היצרה, וברגע שאנחנו לא יכולים להתמודד כנגד היצרה, אז מה עשינו? הרמנו ידיים וזהו, התייאשנו כי אנחנו לא יכולים להתמודד? לכן רבנו מגלה פה נקודה מאוד עמוקה. עכשיו הבת מלך, שזה סוד התיקונים, הבת מלך זה סוד התיקונים, עכשיו היא נמצאת בדרך מהארמון של הלא טוב, אל הער של זהב של מבצר של מרגליות. מה זה הדרך הזאת? הדרך הזאת היא, זה שיתוף שעכשיו יש עוד דרך שלמה, עוד דעת שלמה, עוד תיקונים שלמים, איך אנחנו צריכים להתמודד, ועם מה אנחנו צריכים להתמודד, כדי להגיע לתיקון שלנו. ומה הדבר החדש? אמנם עדיין נשאר לנו עבודה כנגד היצרה, אנחנו לא פטורים מהעבודה כנגד היצרה, כי יש יצרה בעולם. מה שאנחנו יכולים לעשות כנגד היצרה, אנחנו צריכים לעשות. אבל רבנו אומר, אבל עכשיו יש גם בחינה שנקראת אר של זהב ממבצר של מרגליות. בכלליות, מה זה נקרא אר של זהב ממבצר של מרגליות? יש מבצר שבנוי ממרגליות. כמה מרגליות צריך להיות במבצר כזה? בוא נחשוב, מרגלית זה אבן קטנה, אבן טובה. מרגלית זה נקרא אבן טובה. יהלום, שועם, יספה, יש כמה סוגים של אבנים טובות. כדי לבנות מבצר ענק, כמה אבנים טובות צריך? אי אפשר לספור את זה. אין ספור אבנים טובות צריך בשביל לבנות כזה מבצר. אומר רבנו, עכשיו התיקון תלוי לבנות את המבצר הזה. לבנות מבצר שעשוי ממרגליות. מה זה מרגליות? מה זה האבן הטובה? מה זה מרמז ברוחניות? כל הסתכלות, כל ראייה שאדם רואה את הטוב, זה נקרא אבן טובה. ככה בונים את הגאולה. הגאולה נבנית על ידי שאנחנו לאט לאט לומדים, וזה עכשיו הצדיק מלמד אותנו, איך לאט לאט לומדים להסתכל על כל המציאות שאנחנו מסתכלים בעין טובה. אמרנו לפני כמה שבועות, אמרנו שזה מחולק בעיקר לשלוש נקודות, או שלוש בחינות שאנחנו צריכים להסתכל בעין טובה. דבר ראשון, אדם צריך להסתכל על עצמו בעין טובה. אדם צריך לראות את הנקודות הטובות שיש בתוכו. ברוך השם, היום בן אדם, מספיק שבן אדם הלך פעם בשבוע לבית כנסת, יש לו חודש ימים רק להתחזק מהנקודה הזאת. זה לא פשוט כל כך בדור שלנו, בבחינה הזאת. הוא כרגע, זה שהוא הלך לבית כנסת ולא הלך עכשיו לאיזה מועדון, איזה פאב או לאיזה עסקת סמים, זה כבר נקודה טובה. עם כל היצרה שיש בדור שלנו, גם זה נקרא נקודה טובה. כל שכן שאדם זוכה לעשות יותר, ברוך השם, זוכה להתפלל וכן הלאה. זה, אז לכן הנקודה הראשונה של להסתכל בעין טובה, להסתכל בעין טובה זה שאדם מסתכל קודם כל על עצמו. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, להתחיל להסתכל ולדון את השני לכף זכות.
ורבנו ידוע, תורה ידועה, ודיברנו על זה כמה וכמה פעמים, כמה רבנו היה הפליג בדבר הזה, שרבנו אומר, ואפילו מישהו רשע גמור, צריך להתבונן ולהסתכל בו, שעדיין יש בו איזשהו טוב. שואלים את זה, שואלים שאלה, אדם, 80%, 90% הוא לא בסדר, גונב, עושה כל מיני דברים, לא בסדר. עכשיו, מצאת כמה נקודות שהוא כן בסדר, צדיק גדול, מה רבנו רוצה שנסתכל בטוב שיש בו? אומר רבנו נקודה, דבר מאוד מאוד עמוק, אם בן אדם נמצא במציאות שלילית, נניח שהוא גונב, סוחר סמים, לא משנה, כל המציאות הזאת היא לא טובה, אבל יש לו איזה כמה נקודות טובות. אני קראתי יהודי, שהיה לו זה, החזיק את כל הרשת סמים בדרום הארץ, אבל כל שבת היה נותן, זה, היה מארגן סלים למשפחות עניות, במקום שבו היה גר, היהודי הזה. אז רבן אומר, תסתכל על זה, תסתכל על זה, שהוא מחזיק משפחות עניות בשבת. אומר רבנו, כמה זה חשוב, ועל הדיבור הזה רבנו אומר, ויש עניין גדול מאוד מאוד, כך אומר רבנו, ויש עניין מאוד מאוד גדול, ללכת עם הנקודה הזאת עד ביאת משיח צדקנו. מכל התורות, מכל העצות, מה שרבנו דיבר, שהגאולה תלויה, זה בנקודה הזאת. לכאורה זה פלא, הדבר הזה, דווקא הנקודה הזאת, לרבנו לא אמר את זה על התבודדות, ולא אמר את זה על לימוד התורה, רבנו אמר, על הנקודה הזאת, של להסתכל טוב במישהו, אפילו רשע גמור, לראות בו עדיין איזשהו טוב, אם זה צריך ללכת עד ביאת משיח צדקנו. אומר רבנו שם, המסביר בנתן, רבנו אומר שם נקודה מאוד מאוד עמוקה, אתה רואה יהודי בעייתי ביותר, כל המציאות שלו בעייתית, יש לו כמה נקודות שהוא בסדר בהם, מה החשיבות שאנחנו נתבונן בדברים שהוא בסדר? מה החשיבות הכל כך גדולה שרבנו כל כך הפליג בחשיבות של הדבר הזה? אומר רבי נתן דבר נורא ועצום מאוד בדבר הזה. אומר, יהודי שעושה משהו טוב, לא משנה, נתן שקל לצדקה, עזר, חייך למישהו, לא, וכן הלאה. מה החשיבות לראות את הדבר הזה? אומר רבי נתן, שיהודי עשה מעשה טוב, מאיפה זה בא? הכוונה בפנימיות שלו. ממה זה בא, ממה נבע הדבר הזה שהוא עשה את המעשה הטוב? מהיצר הטוב שזה, היצר הטוב זה הנשמה האלוקית שבתוכנו. ברוך השם, לכל יהודי יש נשמה אלוקית. הנשמה האלוקית שבתוכנו, משם הבא הנקודות הטובות. אומר רבי נתן, רבנו אומר לנו דבר מאוד מאוד גדול, אומר רבי נתן. אומר, ברגע שיהודי רואה דבר טוב בשני, ומתבונן בזה, ומברר את זה, הוא מבחין שיש פה נקודה טובה, אומר באותו רגע, אתה מאיר את הנשמה האלוקית של אותו יהודי שהסתכלת עליו. זאת אומרת שהראייה, איך שאנחנו מסתכלים על האחר, זה לא סתם באלמה גורם לנו אולי הרגשה טובה, או לא הרגשה טובה, לא משנה, גורם, זה פועל בתוכנו. אומר רבי נתן, לא, זה לא רק פועל בתוכנו, זה פועל על השני, שככל שנסתכל יותר בעין טובה אחד על השני, מה אנחנו עושים בזה? אנחנו מעוררים את הנשמה האלוקית שיש בשני. הלימוד זכות והעין טובה מעוררת את הנשמה האלוקית. מה? כן, ודאי. גם בעצמנו וגם באחרים. ודאי, גם בעצמנו וגם באחרים. אומר רבנו בחיי, אומר ככה, בלשון הזאת, ויש לו לשון מאוד מיוחדת, הוא אומר, כשם שאדם שיש לו עין הרע, יוצאים קווים של רוע מהעיניים שלו ומזיקים, כך מי שיש לו עין טובה, יוצאים קווים של טוב מהעין שלו ומרפים. זה חזק מאוד הדבר הזה, נקודה מאוד חזקה. הדבר הזה, העין, זה ממש פעולה. רק מכיוון שהיא קצת רוחנית, אז אנחנו לא רואים את זה. אבל הגמרא אומרת, כתוב בגמרא דבר נורא, 99% אנשים מתים מעין הרע. כמה מזיק ההקפדות, מה שלא מפרגנים, לא מלמדים זכות אחד על השני, כמה שזה מזיק הדבר הזה. לכן, רבנו אומר, לבנות את המבצר של המרגליות, שזה הגאולה. הבת מלך שהיא תגיע למבצר של מרגליות, זה זמן הגאולה. זה מרמז על עניין של בית המקדש, זה מרמז על בחינה של משיח. אומר רבנו, איך בונים את המקום הזה? איך בונים את זה? רבנו אומר, אחד היסודות הגדולים ביותר, עין טובה. להסתכל בעין טובה, לדון לכף זכות. וכמו שקצת דיברנו בעבר, שאנחנו צריכים להיות... יש פקולטה למשפטים, רבנו, רבי נחמן מברסלב פתח
בפקולטה למשפטים, צריך להיכנס להיות סטודנט בפקולטה הזאת. בפקולטה הזאת לומדים להיות סנגור ולא קטגור. אין שם, אין לימודים של התובע. יש שם רק לימודים של הסנגור. ללמוד איך ללמוד איך להסתכל בעין טובה, בעין טובה. זה הנקודה השנייה. הנקודה השלישית של עין טובה, שזה המבצר של מרגליות, שזה הסוד הגאולה, זה בדיוק, ללמד זכות להסתכל בעין טובה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אחד הדברים הגדולים ביותר בתיקון של האדם זה, שהאדם ילך ויתבונן שאף על פי שלא נעים לו, ונתנו לו איזו סתירה, והוא נפל מאיזשהו מקום, וכל החיים זה. עולים, יורדים, מצליחים, נכשלים, הולכים ימינה, הולכים שמאלה, רוחות מעבירים אותנו ממקום למקום, מטלטלים אותנו, כל החיים שלנו זה ככה. וצריך, מישהו אמר לי, תשמע, הדור שלנו עובר הכי הרבה שרות. אמרתי לו, נכון שמבחינה מסוימת אתה צודק, אבל אל תחשוב שהדורות הקודמים היה להם לקקות דבש. אין כזה דבר. מרגע שאדם הראשון חטא, יצאנו ל-6,000 שנה של מסע. מסע. כמו שאחד השירים אומר, כמה גלגולים, כמה בלבולים, כמה מכשולים צריך האדם לעבור בעולם הזה. רק לתפוס את נקודת, לתפוס את נקודת האמת. והעבודה שלנו בכל זה, זה כל הזמן להסתכל, ללמוד. ללמוד, להתאמץ, להתפלל על זה, שיחות חברים, להתבונן בדבר הזה. איך שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. זה בונה, זה בונה את המבצר של מער של זהב ומבצר של מרגליות. זה בונה את הגאולה. אומר אבי נתן, זה נקרא דרך מבוא השמש, איכות חמה ולבנה. הצדיק של הדורות שלנו גילה לנו. עיקר היסוד של ההצלחה אין בכלליות, אין בפרטיות, זה כמה שאדם זוכה ללכת עם עין טובה. על עצמו, על אחרים ועל הקדוש ברוך הוא. ככל שאדם יותר זוכה ללכת עם הנקודה הזאת, אדם יותר מצליח. צריך לדעת. לפעמים, צריך לדעת. לפני כמה שבועות דיברתי עם איזה יהודי, חיזקתי אותו בדבר הזה, הוא עומד לפני איזשהו משהו גדול שהוא צריך לעשות. אמר לי, תגיד, אם אני אלך עם זה, אני אצליח בדבר הזה? אמרתי לו, מה אתה מתכוון? אמרתי, תראה, אתה יודע, אני עכשיו בונה איזשהו עסק, אני אצליח בעסק הזה, או כן או לא? אמרתי לו, כן, אתה תצליח. אמר לי, ב-100% אני מרוויח פה? אמרתי לו, ב-100% אתה מרוויח פה. אמר לי, אתה יכול להגיד לי כמה? אמרתי לו, בוא אני אגיד לך, אני אסביר לך. כמה כסף תקבל מהעסק הזה, אני לא יכול לדעת. אתה יכול להיכנס לעסק הזה, וגם לצאת עם מינוס חצי מיליון שקל. אבל עדיין יכול להיות שכל זה יקרה הצלחה. למה? ככל שאתה תסתכל על זה בעין טובה, מה צריך לעבור בעולם הזה, זה רק יודע, תעלומות יודע. זה רק הקדוש ברוך הוא יודע מה האדם צריך לעבור בעולם הזה. אבל ברגע שאנחנו הולכים עם עין טובה, מה שאנחנו צריכים לעבור, אנחנו נעבור בשמחה ובאמונה. וצריך לדעת, זה הצלחה אמיתית. לא הצלחה אמיתית לקבל מיליון שקל. זה נקרא סניף של ההצלחה. יש מדי פעם ופעם, יש, הבן אמר, אני אשים מישהו עם קסקט, כוונה מישהו שיהיה לו איזה מיליון שקל, שיחלק קצת איזה צדקות. אבל ההצלחה האמיתית בחיים, ההצלחה האמיתית בחיים זה, איך אדם מסתכל על הדברים. ברגע שאדם לומד להסתכל על זה בעין טובה, מקבל את זה בשמחה, באמונה, את כל מה שקורה, מרגיש איך כל הקדוש ברוך הוא רק עושה לטובתו, אין לך הצלחה יותר גדולה מהדבר הזה. כי זה באמת ההצלחה. מדוע? כי בעולם הזה צריך לדעת כלל. עולים, יורדים, מצליחים, נכשלים, הולכים ימינה, הולכים שמאלה, פעם כך, פעם כך, לכן גם הכדור הארץ זה עגול. להגיד לנו ככה זה גלגל ענק. עולים, יורדים, נזרקים לפה, זה מציאות העולם. דוד המלך, יום אחד, דוד המלך, זה בשיא ההצלחה שלו. יום אחר, פתאום קורא לו את הדברים הכי קשים בתוך הבית, במשפחה שלו, הדברים הכי קשים. בן שלו, אונס בת שלו. והבן השני, הורג את הבן הזה. ודוד המלך צריך את כל זה לספוג לתוכו. איך אפשר לספוג? איך אפשר להמשיך להיות צדיק ולהניג את עם ישראל עם כל זה? זה רק, אומר רבנו, רק על ידי זה שאדם הולך עם עין טובה. עין טובה בונה את ההצלחה האמיתית. ומה היא ההצלחה האמיתית? שהנפש של האדם נבנית. שהנפש של האדם נבנית, זה נקרא באמת ההצלחה האמיתית בעולם. אחר כך, תצטרך לדעת, אדם יהודי יכול לעבור את כל הניסיונות של העולם הזה, כל התאוות של העולם הזה, להצליח ולעלות מעלה מעלה. אבל כל זה תלוי במה? אם הוא מחובר עם הנשמה שלו. ואיך אדם מחובר עם הנשמה שלו? בעין טובה ובשמחה.
שיש לאדם עין טובה ושמחה ומחובר עם הנשמה. כל ההתמודדויות של, של העולם הזה, אדם יצליח לעבור. עם, עם, עם הבחינה החיובית והטובה. אבל ברגע שבן אדם אין לו את זה, ברגע שבן אדם אין לו את הנקודה הזאת, הניסיון הכי קטן הוא לא יכול לעמוד בו. בא רוח, ישר כבר זהו, מטלטל אותו מהצד הזה לצד הזה, לכן היום 80%. זה, בעזרת השם, עכשיו זה, שמעתי ככה, שרבי נחמן מברסלב פותח את הטיפולים הרגשיים נפשיים שלו לציבור הרחב, הוא רואה שהדור צריך את זה. אבל עד שהוא לא יפתח את זה, 80% היום במדינת ישראל, חייבים תרופות הרגעה למיניהם. זה כימי, הומופתי, טבעי, טבעי הכוונה גרס, לא משנה, היום גרס זה לא סם, זה תרופת הרגעה לכל דבר, אנשים כבר לא מסוגלים לסבול את המרירות, הם צריכים איזה בועה, למה לא משנה, הם קבלים את זה דרך רטלין, דרך ציפלקס, דרך... ולא משנה, העיקר רק להיכנס לאיזה בועה, לשכוח כל מה שקורה. אבל אם אדם מחובר עם הנשמה שלו, אם אדם מחובר עם ההסתכלות, העין טובה, ואדם מחובר עם הנקודה של השמחה, אדם לא צריך שום דבר מהדברים האלה. הכל הוא עובר בהסתכלות חיובית, נהפוך הוא. במצור הזה הוא גם הולך ומחזק אחרים, ומעודד אותם, אומר להם אל תשברו, הכל לטובה. הכל זה תלוי בנקודה הזאת. זה מה שרבנו אומר, שעל הדורות שלנו, איכות חמה ולבנה, שזה דרך מבוא השמש, זה להאיר לנו את הנקודות האלה. וזה העניין של הצדיק. זה העניין של רבנו, שאיר לנו, מאיר לנו את, את האור הזה, את ההערה הזאת, איך להתמודד עם כל המיני חושך שאנחנו עוברים. אומר רבנו, אף על פי שיש עבודה הלכה למעשה, יש עבודה הלכה למעשה, כנגד היצר הרע. ודאי צריך להתמודד עם הכעס, צריך להתמודד עם הגאווה וכן הלאה. זה לא, אנחנו לא פטורים מזה. אבל לאט לאט כובד המשקל עובר, מהמלחמה הזאת אל המלחמה הזאת. זה מה שנקרא, קרא את יהושע וצו את יהושע, צווהו, תצווה אותו. אתה הצדיק, אתה בחינת השמש, אתה יודע מה נשמות ישראל צריכים לדעת, ואיזה עצות הם צריכים לדור הזה, שהדור הזה בכלליות נקרא יהושע בן נון. לך תלמד את יהושע בן נון, והוא יעביר את זה לכל עם ישראל, את הבחינה הזאת. כי זה הצדיק מקבל את זה משמיים, את התורה הזאת, הוא מעביר את זה לתלמידים או לצדיקים שבארץ. אחרי כתוב בפרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע ויהושע לסקנים. שימו לב, על ידי התלמיד מתרבט התורה. דווקא על ידי התלמיד, על ידי יהושע. למה? זה תיוג של רבי נתן. משה לכמה מסר את התורה? לפי המשנה בפרקי אבות. ליהושע, ויהושע לכמה? כבר לסקנים, לרבים כבר. על ידי התלמיד התורה מתרבה, וזה נקרא, זה, כל זה זה נקרא בחינת, הבחינה של, כן, זה, בדיוק, זה, זה, זה ממש רבנו ורבי נתן, הנקודה הזאת. ו, אז זה, זה ההתחלה של התורה. התורה הזאת, הרבה מסתובב, בהמשך, הרבה רבנו מדבר על הקשר של הרב ושל התלמיד, שזה בעיקר מה שדיברנו, שזה החמה מהירה ללבנה, זה להאיר את החוכמה המתאימה לנשמות במקום שבו הן נמצאות. ונזכור, היום העיקר, יסוד מאוד מאוד גדול זה, לתקן אר של זהב ומבצר של מרגליות. ומרגליות זה נקודות טובות ואבנים טובות. נסתכל בעין חיובית. עכשיו רבנו מתחיל את התורה עצמה, כי זה הפסוק, ויאמר השם קרא אל את יהושע, זה הפסוק המקדים את התורה. עכשיו רבנו מתחיל את התורה עצמה. ואומר, כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו, ולהרבות בכבוד המקום. כי מי שרודף אחר הכבוד אינו זוכה לכבוד אלוקים, אלא לכבוד של מלכים, שנאמר בו כבוד מלכים חקור דבר. והכל חוקרים אחריו ושואלים מי הוא זה, ואיזה הוא שחולקים לו הכבוד הזה, וחולקים עליו. שאומרים שאינו ראוי לכבוד הזה. אבל מי שבורח מן הכבוד שממעט בכבוד עצמו, ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. ואז אין בני אדם חוקרים על כבודו, אם הוא ראוי לעולב, ועל זה נאמר כבוד אלוהים אסתר דבר. כי אסור לחקור על הכבוד הזה. פה רבנו אומר כמה וכמה יסודות מאוד גדולים, שלמעשה כמעט כל העבודה של התשובה בכלל, בשל חודש אלול, והימים הנוראים, בעצם זה לזכות להגיע למה שרבנו אומר פה. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול, שצריך תמיד להוליך אותנו כל ימי חיינו. האדם צריך ללמוד להסתכל איך אנחנו זוכים לעשות מעשים, דיבורים, מחשבות, רצונות, שכל הפעולה שלנו תהיה תמיד להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמנו.
למעט בכבוד עצמנו, הכוונה היא שאדם לא יסתכל איך אני אזכה לכבוד, אלא מה אתה צריך לשאול את עצמו את השאלה, מה אני יכול לעשות כדי להרבות בכבוד שמיים, בכבוד המקום. רבנו אומר, במקום אחר, תורה י' ב' חלק שני, רבנו אומר, על הנקודה הזאת אומר, ומי שילך עם זה כל ימי חייו, מובטח לו שלא ייפול לעולם. שאם אדם יסתכל בכל דבר ודבר, איך אני מרבה בכבוד שמיים, אז האדם שילך עם הנקודה הזאת, לא ייפול, הכוונה לא ייקשל. לא, מדי פעם מפעם צריך כאלה קצת זפטות, זה לא, אין מה לעשות, אנחנו שוכחים, אז זה להעיר אותנו. אבל בכלליות, אדם שילך עם הנקודה הזאת, בסופו של דבר תמיד יזכה לברר ולתקן. בפשטות, להבין קצת את הנקודה, מה זה להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמו. קצת להבין את הנקודה הזאת. קודם כל, בפשטות, לדעת, שכל אחד מאיתנו שידע, שלא נהיה מדומיינים, אנחנו באנו, היום, מי שיודע, רכב, שקונים רכב חדש, הוא בא מובנה. יש לו תוכנות, מובנות כבר בתוכו. יש לו כל מיני פונקציות, יש לו כל מיני פעולות שכבר מובנות בתוך האוטו. זה מישהו סיפר לי לפני כמה שבועות. אמרתי לו, מעניין, אז עכשיו אנחנו כבר מתחילים להיות כמו המכוניות. גם אנחנו באים לעולם הזה מובנים. אנחנו באים לעולם הזה כבר עם כמה דברים שנמצאים בתוכנו. רוצים, לא רוצים, ככה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה. לכל אחד מאיתנו יש בהכרח, ככה אנחנו באנו לפה, בהכרח אנחנו מחפשים את כבוד עצמנו. זה, אדם לא יכול להגיד, אני לא מחפש את כבוד עצמי. אלא אם כן, כבר זכית להיות רבי נחמן מברסלב, רבי שמעון בר יוחאי, זכית ליחידה די יחידה, להגיע לכתר די כתר, אז אתה יכול להגיד את הדבר הזה. אבל עד אז, כל אדם צריך לדעת, ודאי שאנחנו מחפשים את כבוד עצמנו, מחפשים את האנוכיות שלנו, מחפשים את הסיפוק שלנו, ודאי שאנחנו בעצם אדם מובנה, כך בנו מובנים, שאנחנו רואים את עצמנו בעצם כמרכז הבריאה. עכשיו, כל אחד פועל, איך אני בעצם מקבל את הכי טוב מהסביבה שלי. באמת, אנחנו מספיק חכמים לא ללכת עם שלט ברחוב, תכבדו אותי ותתנו לי את כל מה שאני צריך, אנחנו, ברוך השם, יש לנו שכל להבין שאף אחד יצחקו עלינו. אז אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא הולכים עם השלט, אבל יש לנו תוכניות מאוד מאוד חכמות ומתוחכמות בתוכנו, מה נעשה כדי לקבל את זה. וכל אחד פועל מתוך זה. זה צריך לדעת, זה נקודת מוצא. זה בעצם, לא שואלים אותנו בכלל בדבר הזה. פשוט באנו מובנים עם התוכנה הזאת, באנו עם התוכנה הזאת לעולם. לפני בערך 25 שנה, אמר לי אחד הצדיקים של הדור, האדמו"ר מפוריסוב, לפעמים נזכיר אותו בשם רב עקיבא, אז אותו אחד, האדמו"ר מפוריסוב, אז אמר לי לפני 25 שנה, הוא באמת, אין האדם אשם, ואין שום טענה כנגדו, אפילו אם יגלה בתוכו, שיש לו את המידות הכי מקולקלות, ויש לו את התאוות של העולם הזה הכי חזקות, אין הקדוש ברוך הוא מקפיד על האדם בדבר הזה. למה לא? למה הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם? אמר לי, מכיוון שהקדוש ברוך הוא בעצמו נתן לנו את כל זה. זה מתנה טובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. למה הוא נתן לנו את זה? כדי שיהיה לנו מה לעבוד בעולם הזה. כל העולם הזה, מה ההבדל בין אדם למלאך? הקדוש ברוך הוא ברא מלאכים, ברא בני אדם. ברא אותנו, ברא מלאכים. ההבדל בינינו לבינם, להם אין מידות רעות ואין להם תאוות של העולם הזה. ולנו יש. האם זה חסרון או מעלה שלנו? זה כתוב בכל הספרים הקדושים, שוודאי זה המעלה שלנו. מדוע זה נקרא המעלה שלנו? כי רק אנחנו יכולים, נשמה יהודית יכולה לרדת לכזה הסתרה, לכזה בלבול הדעת, לכזה חושך, ומפה בכלל לפעול פעולות כדי לתקן את זה. אדרבה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה כי הוא סומך עלינו. זה באמת, אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, אומר, אין לקדוש ברוך הוא שום טענה כנגד האדם, אפילו אם הוא יגלה, שהוא הכי בא, הכי גבטן, הכי קנאי, הכי כעסן בעולם, הוא בא לתאוות הכי גדול בעולם, אפילו אם הוא יגלה את זה על עצמו, אין לקדוש ברוך הוא הקפדה עליו בדבר הזה. אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, אז אם כך, מה כן מעורר את מידת הדין? אז מה כן מעורר את מידת הדין? אמר לי, אם אדם אומר, שלום עליי נפשי, מה זאת אומרת שלום? אני ברוך השם מתוקן לגמרי. ברוך השם. אז אם אתה מתוקן לגמרי, למה אתה לא בגן עדן? הדור צריך אותי, פשוט מאוד. אני נשארתי פה בשביל הדור. תראה, כל אזור חולון, בת ים והסביבה, צריכים שיהיה לפחות צדיק אחד, עוד שליים, שיזכו את הדור. אחרת השם ירחם עליהם. אז אני נשארתי בדור לזכות את הדור. אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, אם אדם מסתובב
עם הרגשה או מחשבה כזאת, זה מעורר את מידת הדין על האדם. על הדמיונות האלה, הקדוש ברוך הוא מקפיד על הדבר הזה. אבל אם אדם אומר, כן, אני הכי גרוע בעולם, טוב, זה גם גאווה לחשוב שהכי גרוע בעולם, אבל בסדר, אני נמצא בקבוצה של הכי גרועים. מה? באמצע. אבל אדם משתדל, אדם עושה השתדלות, מחפש עצות, דרכים. איך אני אצא מהמקום הזה? אז הוא אמר לי, אין לקדוש ברוך הוא שום הקפדה על האדם. לא רק זה, לא רק זה. בשעה שאדם מתחיל להתחזק בדרך אמיתית, ובפרט בהתקשרות עם הצדיק, צדיק האמת, לאט לאט מתחילים להראות לאדם איפה הוא נמצא. וצריך לדעת כלל גדול, לא ליפול בדעתנו שמגלים לנו איפה אנחנו נמצאים. כי היצר הרע יכול להפיל אותנו מאוד בדעתנו. פתאום אדם יכול לגלות על עצמו, והוא רחום מכפר אבון. השם ירחם איפה אני נמצא. ויש כזה דבר, פתאום האדם רואה, כל מה שעשיתי זה הכל היה, הקמתי מגדל, אנשי שם אשר היו מעולם, אז כתוב בזוהר הקדוש, בונים בתי כנסיות, בתי מדרשיות לעשות להם שם בעולם, זה קליפת הערב רב, כך כתוב בזוהר הקדוש, על הנקודה הזאת, פתאום האדם יכול להגיד, אני מה, אני 20 שנה, בונה מגדל לעצמי, אני עבודה זרה, עשיתי את עצמי לעבודה זרה, אם ראית את זה עכשיו, אל תיפול בדעתך, עד רבה, תשמח, תגיד לשם תודה, ותתחיל לתקן את זה. כל פעם שמגלים לאדם איפה הוא נמצא, האדם צריך להגיד תודה, צריך להודות לקדוש ברוך הוא. זה זכות ולא חובה, אדרבה, זה מוציא אותנו מהדמיונות שלנו, זה נקרא בירור המדמה. לפני כמה זמן אמרתי למישהו, שהוא הולך להתבודדות, יש מנהג בברסלב, אם אדם הולך יותר מ-45 דקות התבודדות, יש מנהג לקחת שקית עם 3-4 רוגלך. זה מאוד חשוב לקחת את הרוגלך. אמר לי למה? אמרתי לו, יכול להיות שיראו לך איפה אתה נמצא בהתבודדות הזאת, אתה חייב להיות לעשות מיד בסוף ההתבודדות, סודות הדיה לקדוש ברוך הוא, להודות לו, תראה, תודה שאתה מראה לי איפה אני נמצא בעולם, אתה מוציא אותי מהדמיונות שלי, צריך לעשות סודות הדיה. לכן, לזכור תמיד את הנקודה הזאת, שאנחנו רואים את עצמנו, זה האדם צריך לשמוח מאוד שמראים לו, אתה עכשיו מה שמראים לך זה לא עכשיו נולד, אתה כבר הרבה שנים כזה, רק עד עכשיו לא ידעת, עדיין היינו בדמיונות, זה ברור המדמי, לא ידענו איפה אנחנו נמצאים. עכשיו שאנחנו יודעים, עיקר תיקון האדם זה, שמגלים מגלים לאדם משמיים איפה הוא נמצא. למה? כי ברגע שאדם יודע, הוא יכול להתפלל לזה. הוא מפסיק, כשהוא אומר חטאתי אביתי, זה מישהו אמר לי, אני אומר חטאתי אביתי בשביל החילונים, אין לי חטאים, אז אני אומר, אני מכוון להוציא אותה בידי חובה, הם לא יודעים להגיד סליחות, מקסימום אחרי מערב יום הכיפורים, ביום כיפורים להגיד סליחות, אז אני כל 40 יום, הוא ספרדי, כל יום, מראש חודש אלול, אני אומר את זה בשביל זה, בשביל החילונים, אמרתי לו, אתה לא צריך 40 יום, אתה צריך, רק בגלל שאמרת את זה, אתה צריך עכשיו 120 יום להגיד חטאתי אביתי פשעתי, על זה שאתה כל כך מדומיין. הנקודה הזאת. אז ברגע שאדם יודע את האמת, אין מעלה יותר גדולה מזה. אדרבה, כן, אני כזה. עכשיו, כשאדם יודע את זה, אל תיכנס לייאוש ועצבות. למה אני כזה? קודם כל, אל תדאג, אתה לא יחיד, יש לך מניין בעיר שלך, יש לך מניין שנמצא במקום שלך, אתה לא לבד. אבל קח את זה להתחזקות ולהתעוררות. קח את הנקודות שאתה רואה ותגיד לשם, השם תציל אותי. אני בטוח שאתה יכול להציל אותי. מה אני יכול, אתה הראית לי שיש בי דש, יש לי איזה מחבל דש מעובר בתוכי, בתוך הנשמה שלי, כן, יש אנשים שיש מחבל דש בתוכם, ובסייעת התשמע הם לא מורידים בפועל את הראש, אבל ברצון ובמחשבה הם מורידים כבר הרבה ראשים כל יום, כל מי שהם קצת מעצבן אותם, הם רוצים להוריד לו את הראש כבר. לך תראה שאתה כזה כעסן, כזה קנאי, אבל לא להיכנס לזה עצבות, אלא לקחת את הדבר הזה, וזה עיקר חודש אלול, לקחת את הדבר הזה, ולהגיד לשם, השם, אני בעל תאווה, אני קנאי, אני כעסן, והשם, אבל אתה יכול להוציא אותי מהמקום הזה, תעזור לי. כל העניין של חודש אלול זה, רבנו ארי כותב, שמאיר י' ג' מידות של רחמים, זוכרים מה זה י' ג' מידות של רחמים? אל, רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת, נוצר חסד לאלפים וכולי, נושא אבון ופשע וחטא ונקה. מה זה כל המידות האלה? אמרנו 13 מידות של רחמים, מה זה 13 מידות של רחמים? מה הפעולה שלהם? אתם יודעים מה הפעולה שלהם? איך אדם יכול לדעת באמת מאיר לו 13 מידות של רחמים? 13 מידות של רחמים מגלים לאדם איפה הוא נמצא בעולם. מגלים לו את האמת על עצמו. זה נקרא 13 מידות של רחמים. זה הכל רחמים שמראים לאדם איפה. רק מיד, תזכור את ההתחלה. אל רחום וחנון.
ערך אפיים, רב חסד, הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה חסדים אליך, רק תיקח את הנקודה הזאת, תצעק אליו. אז זה הדבר הראשון שבעבודה למעט בכבוד עצמו. לדעת נקודת מוצא של כל התבודדות כל יום, ברוך השם, אין בעל גאווה יותר גדול ממני. אולי זה כאלה, שם אמרתי, יכול להיות שזה לעצמו גאווה, לחשוב שאני הבעל גאווה הכי גדול. בסדר, אני בקבוצה הטובה, מובילה בגאווה, בקינה, בכעס וכן הלאה, אבל לא להתייאש מזה, אלא לקחת את כל זה להתחזקות של תפילה, בקשה, לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תוציא אותי מהמקום הזה. זה נקודה ראשונה שנקראת למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. זה נקודה ראשונה שפשוט אדם עובד על הגאווה ועל המידות שיש בתוכו. נקודה שנייה היא כבר יותר קצת עמוקה, יותר בפנימיות, כשאדם, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם כישרונות, אתה חונן לאדם דעת, והקדוש ברוך הוא נתן לנו כלים, נתן לנו כוחות, נתן לנו יכולות לפעול ולעשות, כל אחד לפי בחינתו. זה דבר נפלא, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו יכולות לעשות, זה דבר נפלא. זה דבר מאוד מאוד, זה דבר מאוד חיובי, אדרבה, זה כלים. נותנים לאדם דעת, נותנים לו יכולת לעשות ולפעול, בין ברוחניות, בין בגשמיות. זה מתנות מאוד מאוד טובות. אבל גם בזה יש עניין למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום, אין הכוונה שאדם מבטל את הכלים, את הכישרונות ואת היכולות שהקדוש ברוך נתן לו. לבטל את זה, למה לבטל את זה? זה דברים נפלאים, הקדוש ברוך נתן לאדם, למה לבטל את זה? אלא יש בזה עבודה ללמוד, וזה דבר שלוקח ימים ושנים, כל פעם לומדים להכיר את זה, זה שאדם לומד להכיר שכל הכישרונות שלו זה מתנה של הקדוש ברוך הוא, וזה לא איזשהו מוצר נפרד, לא קשור לקדוש ברוך הוא. כי כל היצר הרע, כל העניין של היצר הרע הזה, הוא לוחש לנו את זה באוזן. אתה מציאות נפרדת, פה יש פה איזה מוצר כזה, מוצר נפרד, החוכמה, אתה חכם, אתה יש לך עצות, אתה יכול לפעול דברים, זה היכולת שלך, אתה נפרד מהקדוש ברוך הוא. זה הדת שהיצר הרע רוצה להכניס בתוכנו, כי כל העניין של היצר הרע זה נפרדות, להפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. העבודה שלנו למעט בכבוד עצמנו ולהרבות בכבוד המקום שבתוכנו, הכוונה זה ללמוד ולהכיר ולזהות הכישרונות שהקדוש ברוך הוא נתן לי, היכולות שהקדוש ברוך הוא נתן לי, זה אורות וכוחות וסייעתא דשמיא שהוא נותן לי להצליח בדברים האלה. זה לא שלי, זה מתנה שהוא נותן לי. ואז בזה נקרא אדם, בזה נקרא הפעולה שאדם ממעט בכבוד עצמו, שהעצמיות שלי זה לא משהו נפרד מהקדוש ברוך הוא. אני מוכשר, אני מוצלח, אני חכם. לא, הקדוש ברוך הוא נתן לי חוכמה, הקדוש ברוך הוא נתן לי כישרון, הקדוש ברוך הוא נתן לי יכולות. בזה אדם ממעט בכבוד העצמיות שלו, זה ממעט בכבוד עצמו, מרבה בכבוד המקום שבתוכו, לומד לזהות איך כל היכולות שלו זה מתנה של הקדוש ברוך הוא. וזה אחד הנקודות שלמעשה, אחד הנקודות העמוקות ביותר, מפתחות להצליח בעולם הזה. ככל שאדם יודע, יותר להגיד, לקדוש ברוך הוא תודה על מה שנתת לי, זה לא אני, זה מתנה שלך, ואדם פתאום הבין דברים נפלאים. אדם פעל איזה פעולה ברוחניות, בגשמיות, לא משנה, וזה הצליח מאוד. הכל זה טוב, זה דבר נפלא, למה לא להצליח? אנחנו רוצים להצליח בעולם הזה. רק מה תמיד לזכור? איך שנגמר העניין, או בהפסקה של הדבר, מה אנחנו תמיד צריכים לזכור? השם, תודה שהצלחת אותי בהצלחה הזאת. מיד להעלות את זה לקדוש ברוך הוא. זה נקרא להחזיר את הכבוד לשורשו. אבל לדעת, לכאורה אדם שקצת מתבונן, אדם קצת חושב, יש לו טיפה אמונה, אדם לא יודע שכל ההצלחה והכל זה של הקדוש ברוך הוא, פשוט אדם יודע את זה. נכון, זה נכון, אלא מה? היצר הרע כל הזמן לוחש לנו בצד הזה, אנחנו נזכור שהנחש, היצר הרע נמצא בצד הזה, בצד השמאלי של המוח, הוא לוחש לנו תורות, ואחד התורות שהוא לוחש לנו, תדע לך, אין כמוך בעולם, אתה נפרד מהקדוש ברוך הוא, אתה המוכשר, אתה החכם, אתה המוצלח, וכן הלאה. איך אנחנו מתמודדים עם זה? איך אנחנו זוכים לבטל את זה? על ידי שאנחנו זוכים, כל פעם שעובר עלינו משהו, השם תודה רבה, תודה על מה שקרה. הצלחת, תגיד לשם תודה, מיד. הרב דסטר כותב בספר מכתב מאליהו, דבר נפלא מאוד. הוא אומר, לפעמים, הוא מדבר על בחור שלומד בישיבה. הוא אומר, לפעמים הבחור הצליח להגיד בישיבה,
בכולל, יש הרבה תלמידים, הצליח להגיד פשט, אף אחד לא הבין את זה. אף אחד לא הצליח לפרש את התוספות. הוא אמר את הפירוש על התוספות שאף אחד לא אמר את זה. בדרך כלל, שיש איזה תוספות או יש איזה סוגיה קשה, שיושבים עליה כמה עשרות בחורים ביחד, ופתאום יש אחד שיודע להסביר את זה, הסבר נכון, אמיתי, אתם יודעים מה קורה? דבר ראשון, מה כולם אומרים? וואי, איזה חכם, אתה הולך להיות גדול הדור, אתה גאון וכן הלאה. ברוך השם, רוצים לשבח אותך, שישבחו אותך, טוב, הם לא מקללים אותך, למה לא? אז הם משבחים אותך. אומר הרב דסלר, אבל אתה אל תתבלבל. מיד שאתה מצליח, מיד תזכור להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. לא, למה? כי היצרה שיושב פה רוצה שאתה תגנוב את זה לעצמך. תראה שאין בעולם הישיבות בדור הזה, אין אחד כמוני. אז אשרי הדור שזכה, שאחד כמוני, אני הולך לפרש להם את כל התורה, את כל התורה אני אסביר להם, כל הסוגיות, מה שכתוב, תשבי, אליהו הנביא יבוא, יתרץ קושיות, כל מה שלא הבינו כל הדורות, כנראה שזה הכל יעבור דרך התשבה שלי, אני זה שהולך לתרץ את כל הקושיות, וצריך להבין, לדעת, לזכור, יש מי שנמצא פה במוח השמאלי, ולוחש לנו את כל זה, כל הזמן הוא לוחש לנו את כל זה, ואיך אפשר, איך אדם יכול לדעת, שהוא שמע ללחישות האלה, מה סימן? כי הכל הוא עושה בהרמומיות, הוא לא שמים לב. כדי לתקן את זה, זה על ידי תודה. הצלחת? מי אתה תגיד לשם תודה? השם, תודה רבה. אתה הצלחה. אתה, זיכית אותי שההצלחה תבוא על ידי. אבל זה הכל שלך, זה לא שלי. זה נקרא להחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא. איך אדם יכול לדעת שהוא שמע קצת את הלחישות? כי אנחנו, לצערנו, מדי פעם בפעם שומעים את הלחישות ומאמינים לו. איך אדם יכול לדעת? אחד הסימנים שאדם שמע את הלחישות, זה שאדם יבדוק כמה פעמים השבוע האחרון הוא נפל במידת הכעס. כעס, זה, מה זה כעס? כעס זה תוצאה ישירה ששמענו את הלחישות שלו. למה? כי אם אנחנו שומעים את הלחישות שלו, אז בעצם מה מונח בתוך זה? אין כמוני, אשרי הדור שאני חי בתוכו. המיד שאדם מתחיל להרגיש אשרי הדור שזכה שאני בדור, חי בדורו שלו, מיד כמה דקות אחרי זה אדם יחס. למה הוא יחס? כי לא מדברים איתו לפי כבודו. אתה לא שם לב, הרבה פעמים רואים את זה בבית. הבעל בא הביתה, והאישה יש לה הסתרה, לא תמיד האישה יש לה את הזכות, לפעמים כן, אבל לא תמיד יש את הזכות שיעירו לה משמיים שהיא יודעת מי זה בעלה. כי אם היא הייתה יודעת מי זה בעלה, היא לא הייתה מדברת איך שהיא מדברת. זה היה שטיח אדום, זה היה הכנעה, מה אתה רוצה, לא תמיד די איזה, אין לה זכות, לאישה אין תמיד זכות. כשאדם מגיע ככה הביתה, שאשרי הדור ואשרי האישה שאני בעלה, מילה אחת, הוא זורק עליה הצלחות, מתחילים לעוף דברים בבית. למה הוא כועס? כי הוא בא עם גאווה. לכן הכעס זה נקרא הבן הישיר, זה הבן הבחור של הגאווה. התולדה הראשונה של הגאווה זה מידת הכעס. אדם יכול לראות כמה הוא שומע, כמה הוא מקשיב, אנחנו מקשיבים, עדיין יש לנו עוד הרבה הקשבה על הערוץ התקשורתי הזה במוח השמאלי שלנו, שזה הנחש. עדיין אנחנו מקשיבים לו הרבה. אבל אפשר לבחין בזה לפי מידת הכעס. הכעס זה תוצאה ישירה שהקשבנו. כי אם אדם הולך ויודע מי אני בכלל, אמר, אבל הצלחת, ברוך השם, אתה הצלחת, כן, אני הצלחתי, אבל השם הלך גאות לבש. הגאווה, ההצלחה, זה הכישרון של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם יודע את זה, גם אומרים לו איזה מילה לא במקום. לפעמים קורה, בחולון זה לא קורה, אבל יש באזורים אחרים קורה, שפעמים האישה לא מדברת יפה לפי כבוד בעלה. זה קורה, יש כזה מצב. אולי פה אתם כבר לא מכירים את זה, אבל בקורות אחרים יש את הדבר הזה. אז האדם בא עם שפלות, אז הוא לא כועס על מה שאומרים לו. מיד הכעס מתהפך להיות לרחמים, להבנה וכן הלאה. אז זה נקרא למעט בכבוד עצמו ולעבוד בכבוד המקום, שאנחנו זוכים לברר, שהיכולות, הכישרונות, החוכמה שלנו זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. והעצה של זה, זה קודם כל לשים לב, ללמוד להכיר את היצרה שבתוכנו. יש בתוכנו יצרה. הוא כל הזמן בא ואומר, אתה אחד, יחיד ומיוחד, ואין כמוך בדור, הוא לוחש לנו את כל הלחישות האלה. צריך לדעת, שאף אחד לא יהיה מתוסכל, לכולנו הוא לוחש את זה. מהגדול ביותר עד הקטן ביותר. כולנו תלמידים שומעים אותו, שומעים את הערוץ התקשורתי הזה הרבה שנים.
קיבלנו את זה הרבה שנים. הבירור, לאט לאט, הבירור זה על ידי שאנחנו לומדים להכיר שזה מתנם של הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו תודה. להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אז אומר השפת אמת, דבר נפלא. אומר, וככל שאדם יודע יותר להגיד תודה, כך הוא יותר מצליח. למה? מה הסיבה? אומר השפת אמת כך, כתוב בפרקי אבות, כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. כל הבורח מהכבוד, הכבוד... אמר השפת אמת, אני לא מבין את המשנה הזאת. אומר, אני מבין, מי שרודף אחרי הכבוד, ראוי שהכבוד יברח ממנו. זה אני מבין. אומר, אבל אם באמת יש יהודי צדיק, יש איזה יהודי צדיק שבורח מהכבוד, סוף כל סוף מצאנו איזה יהודי צדיק שבורח מהכבוד, למה הוא צריך להענש שהכבוד ירדוף אחריו? שעזוב אותו הכבוד, אדרבה, הנה, יש יהודי, סוף כל סוף יהודי אמיתי, בורח מהכבוד, למה הכבוד רודף אחריו? אמר, תשמע דבר נפלא, תראה דבר נפלא. אומר, השפת אמת, תראה איזה תירוץ נפלא. אומר, הכבוד רוצה תמיד לחזור לשורש שלו. מי זה, מה זה, איפה השורש של הכבוד? מי הוא זה? מלך הכבוד. השם הוא מלך הכבוד. הכבוד זה של הקדוש ברוך הוא. אומר השפת אמת, יהודי שבורח מהכבוד, שבאים ומכבדים אותו, מה הוא אומר? מה אתם רוצים ממני? זה הכל של הקדוש ברוך הוא. מה אתם מכבדים אותי? זה הכל של השם. כל פעם שמכבדים אותו, מה הוא עושה עם הכבוד הזה? מחזיר את זה בחזרה. אז הכבוד רואה, יהודי כזה, הוא כל הזמן רודף אחריו. למה? הוא יודע, היהודי הזה יחזיר אותי למקום שלי. לכן הוא כל הזמן הכבוד רודף אחריו. זה, לכן אדם מצליח שהוא בורח מהכבוד. זה, יש מדרש, המדרש אומר שאדם מכבד את השם, הכוונה מעלה את הכבוד אל השם, אז הוא אומר, הוא מתרבה כבוד שמיים ומתרבה כבודו. ואם אדם רודף אחרי הכבוד, מתמעט כבודו וכבוד שמיים במקומו עומד. אי אפשר לפגוע בכבוד השם, כבוד השם תמיד עומד במקומו. אבל זה הבחינה שאנחנו מחזירים את הכבוד, מחזירים את הכבוד לקדוש ברוך הוא. ובאמת, זה הנקודה, זה נקרא הדת האמיתית שבעולם. הדת האמיתית שבעולם, צריך לדעת, שהאדם הראשון נברא האדם הראשון, מיד הוא מסר את כל הכבוד לקדוש ברוך הוא. יש, כתוב בזוהר הקדוש, דבר נורא מאוד. האדם הראשון היה נברא כל כך גבוה, הוא היה כל כך גבוה, שהמלאכים ראו את אדם הראשון, ורצו לומר לפניו, קדוש, קדוש, קדוש. הם חשבו שהוא הקדוש ברוך הוא בעצמו. כזה, כל כך, אדם הראשון כל כך העיר, שהמלאכים חשבו שאדם הראשון זה הקדוש ברוך הוא. אז הם התחילו, הם רצו להגיד קדוש, קדוש, אמר להם אדם הראשון, לא, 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 אני נברא כמוכם. בואו נכרה ונברכה לפני השם עושינו. בואו אני ואתם ביחד נתבטא לקדוש ברוך הוא. הוא עשה, כמו שהוא עשה אתכם, גם הוא עשה אותי, זה הכל הוא, זה לא אני. זה לפני החטא. זה היה הבחינה, הדעת, הבירור, הראייה לפני החטא. אז האדם הראשון, כל כולו זה ביטול לקדוש ברוך הוא. אחרי החטא, לתאווה ביקש נפרד. פה נולד הנפרדות. פה נולד בעצם הריחוק מהקדוש ברוך הוא, שאדם מחפש איך הוא מקבל את הכבוד שלו, את הגאווה, את הסיפוקים שלו. רבנו אומר, עיקר התשובה זה להחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא. באמת, כשאדם זוכה לעבוד על הנקודה הזאת, להחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא, להחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא, זה ללמוד להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. להודות לו. ברגע שאדם אומר רבנו דבר נפלא מאוד בדבר הזה. בזה שאדם מחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא, האדם ממשיך תיקון על עצמו, לא רק בנקודה הזאת, אלא מתפשט תיקון שלם על האדם. כל המידות של האדם נתקנות על ידי זה. לאט לאט מתקנות על ידי הבחינה הזאת. מדוע? כי אומר החזוניש, אומר, הנפש היא אחת. ברגע שאתה מרפא, מתקן משהו בנפש, מיד זה מתפשט על כל הנפש. לכן הנקודה הזאת, להחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא, למעשה, מהנקודה הראשונה שדיברנו, זה להסתכל בעין טובה על כל דבר ודבר, ולהחזיר את הכבוד לקדוש ברוך הוא, זה עיקר הרפואה של הדור שלנו. עיקר הרפואות של הדור שלנו זה שתי הנקודות האלה, להשיב את זה אל הלב. אדם שזוכה להשיב לליבו, לעשות קניין, קניין אמיתי זה נקרא שזה בלב שלנו, שתי הנקודות האלה, צריך לדעת, אדם זוכה להצליח, אדם זוכה לפתוח לפניו שערים חדשים לגמרי. כי כל ההצלחות שלנו תלויות בשתי הנקודות האלה. זה מה שרבנו כל כך מאיר לנו את הנקודה הזאת, עכשיו שאנחנו נמצאים ערב ראש השנה, כבר
מתחילים להסתכל על העניין של הנסיעה, של ראש השנה, אז כמו שאמרנו, צריך לבוא, שנזכה כולנו ביחד להיות אצל רבנו בראש השנה, צריך להגיד לרבנו ככה, רבנו, תן לנו, אנחנו באנו למכון של אופטיקה הכי גדול בעולם. רבנו זה מכון אופטיקה, רבנו זה אופטיקאי, אופטומטריסט, הוא מומחה. הוא בא ומתאם לנו בעצם משקפיים. והמשקפיים האלה זה איך להסתכל על המציאות נכון. ברגע שיש לנו את ההסתכלות הנכונה, מפה הכל מתחיל, הכל מתחיל להתהפך לטובה. כי אי אפשר היום, היום מחפשים איך פותרים את הבעיות, יש כל כך הרבה בעיות, איך פותרים את כל הבעיות? צריך לדעת, אין עניין, יש הלכה למעשה, כל אחד בעדה לדמות שלו, צריך להשתדל להיות סור מרע, עשה טוב, להתמודד, לפתור, אם זה בית, אם זה העבודה של האדם, הפרנסה וכן הלאה, אדם צריך להשתדל. אבל ההצלחה האמיתית זה כשאדם לומד להסתכל על הדברים בדרך נכונה. יהיה רצון שנזכה לזה.